דו ומעלתו, הגבאים היקרים, הצופים, המאזינים, קהל קדוש ונכבד. השבוע אנחנו נקרא בפרשה בשבת קודש, פרשת תצווה. השאלה כך, מדוע לא הוזכר שמו של משה רבנו עליו השלום בפרשה? הגמרא במסכת מכות אומרת, אמר יהודה אמר רב, קללת חכם אפילו בשינם היא באה. והגמרא מביאה דוגמה מהחיתופל. בזמן שדוד המלך התכונן לבנות את בית המקדש, והרי הוא רוצה לבנות את כל בית המקדש, רק אמר לה כבוכו לא, אתה לא תבנה, הבן שלך יבנה, אבל את היסודות הוא התחיל להכין. אז התחיל להכין את היסוד מקום שהמזבח יהיה, ומשם כל האדם שישפך וכל הנסחים ילך לתהום. אז מצא את המקום המדויק הזה. ראה שם על התהום חרס. ועל החרס היה כתוב, אני שומר על התהום. אמר, מה אתה שומר על התהום? אומר רש"י, רוצה להוציא אותו, אמר לו החרס, אמר לו לדוד, דוד, אני כבוש על התהום מיום מתן תורה ועד היום. אמר דוד המלך, אני רוצה לראות מה הולך, מה אני עושה עכשיו? איך אני אכתוב שם המפורש ועד המים יצאו והשם המפורש ימחק? אמר, מי יכול להגיד לי שמותר לכתוב שם המפורש? שמיים לא יעלו ויציפו את הארץ, את העולם. היה שם אחיתופל, אמר אחיתופל, מה לעשות שלום על איש לאשתו? בא הבעל ואומר שאשתו היא לא בסדר, אמרה תורה שלכתוב את המגילה עם שמו של הקדוש ברוך הוא ולמחות את השם של הקדוש ברוך הוא בעל לעשות שלום על איש לאשתו בשביל להציל את העולם אי אפשר? אבל הרי אמר דוד המלך משלו אומר, אז שיענש. אז אחרי זמן היה איזה בעיה, והייתה החיתוף היה, מי שמתייחס עם החיתוף היה כדבר איש האלוקים, אז הוא יעט איזה עצה לדוד המלך והעצה שלו לא התקבלה, ברוב העצבים שלו הלך לביתו ואיבד את עצמו לדעת בחנק. זאת קללה של חינם, בחינם. שמו של משה רבנו לא מוזכר בפרשה. בחטא העגל עמד משה רבנו והתפלל שהקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל. כשהיה בשמיים עמד משה רבנו ואמר סלח לעם הזה. ירד לארץ וראה את העגל ואת המחלות ואת זה, קם בצער ועמד. למעלה הוא מלמד זכות, למטה הוא צוחק על עם ישראל, מדוע הם עשו את העגל. אמר משה רבנו הקדוש ברוך הוא, ועתה, אם תישא חטאתם ראשי, הרי טוב, בסדר, אתה עבור שלהם. ואם לא תישא חטאתם, מכין לה מספרך אשר כתבת, שלא יאמרו שלא הייתי כדאי לבקש רחמים על עם ישראל. למעשה, פרשת תצווה, שאנחנו נקרא השבוע הזה, כותב בעל התורים, ואתה תצווה, לא מוזכר משה בזה הסדר, מה שאין זה בכל החומש משעה שנולד משה רבנו, אין סדר שלא מוזכר בו חוץ ממשנה תורה. ואתה, לפני שאמר, מכין ינה מספרך אשר כתבת. אדם צריך לדעת, כתוב מוות וחגים ביד לשון. כתוב בתורה, ויהי האדם לנפש חיה, אומר התרגום, נפש ממללה. מותר האדם מן הבהמה, הבהמה לבהמה יכולה לצעוק, לנבוח,
יכולים לצפצף, יכולים לשיר, אבל לא יכולים לדבר. כוח האדם שניתן לאדם זה כוח דיבור. נפש ממעלה. איך היה רבי שמעון בן חי אומר, אילו אני הייתי בבריאת העולם, הייתי בר הקדוש ברוך הוא לבנות של העולם, בראת שתי עיניים, שתי אוזניים, שני נחיריים לאף, שני ידיים, שני רגליים, תברך שפיות. פה אחד יכול לשתות הרבה דברים בטלים, ופה אחד ללמוד תורה. אומר לו שעוד רחוק, שרתי. פה אחד הקדוש ברוך הוא ברא לנו עם חומה של עצם סיניים בשפתיים, השואה מדברת גדולות, הביאה השם בורא לנו שתי פיות בהבינן, מה אנחנו יואים הופכים את העולם בדבר הזה כולו. אז כוח הדיבור זה כוח מיוחד שאדם ניתן לאדם בכדי לנצל אותו בדברים טובים. אומר בעל התורים, נחנינה מספרך, ספרך זה ספר כף, ואני אעשה את זה חשבון. בראשית, נוח, לכלכה, וירא, היצרה, תולדות, ויצא, וישלח, וישב, מתקט, ויגש, ויחי, 12 פרשיות. חומש שמות, שמות, וירא, בו, בשלח, יתרו, משפטים, תרומה, תצווה, 20. נחיינו מספר כף. ספר של 20 מתחילת בראשית עד כף, זה תמחוק אותי עם הספר הזה. עוד דבר, אומר בעל התורים, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך השם זית זך קצית למאור, לעלות נר תמיד. אומר, תצווה, במטריה נשים תצווה, נשים צווה. נשים זה 400, צווה זה 101, ביחד 501. תצווה, גם כן יצא המספר 501, כלומר שאנשים מצוות להדיק בנרות נרות שבת. עוד דבר כתוב, שמן זית זה כתית למאור. אומר גם כבעל התורים, שבית המקדש הראשון נשאר 410 שנים. מקדש שני 420 שנה. קטית, זה גם מטריה קטית, זה 410-420. ב-410-420 אתם מדיקים את הנרות בבית המקדש. קטית למאור, אומר ראשי, קטית למאור ולא קטית למנחות. בדרך כלל הפוך, אדם הוא מחפש שמן זית לשתות, לאכול בו, הכי טעים והכי טוב. להדליק לו איך שמן לאכפת לו, שמן למאור לאכפת לו. פה הפוך, קטית, שמן קטית, שמן זית קצת קטית למאור, טיפה ראשונה הכי טובה למאור. ולמנחה זה סורמת. מדוע ההפך הזה? קודם כל, זה מוסר גדול, קטית למאור. אין דברי תורה נקנית לאדם עד שממית עצמו עליה. יושב ולומד בצורה רצינית. לא יכול לשכב במיטה, לשמוע דברי תורה, חצי מתנמנה וחצי ישן. זה גם כן טוב, שישם דבר תורה. אבל זה לא העיקר, להתעגף. כתוב, אם בחברותיי תלכו, זה עמלין בתורה. אז אם זה קטית, למאור. אבל אם לא קטית, לא שווה הדבר הזה. ועוד דבר, כתוב שהמורה תמורידה שפח של חוכמה, שפח של קדושה. יש לי מנח הרוצה להחכים ידים. היוונים חכמים הם על הרע. הם לא כמו הרמאים בעל הרות בית המקדש. הם אמרו, המנורה תשאירו מנורה, שמן תשאירו שמן ותמה. שירה לכם טומאה,
לא רוצים שיהיה לכם טהרה, שיהיה לכם טומאה, זה הרשעות של היוונים. מי שמדליק נרות שבת עם נרונים, עם נרות רגליים או עם שמן, אז כתוב שלהעלות נר תמיד, שתהיה הלהבה עולם אליה. לא תדליק מלמעלה וזה הולך לבדו עד למטה ודולק, אלא תמשיך תהיית אחד השיר עד שיגיע קרוב לשמן. גם אם יש בנר פתילה ארוכה, אז לא תדליק את שלב הזה לבדו ילך ויגיע עד למקום של הפרפין, אלא עד קרוב ממש לפרפין, לפני שהשלהבת תהיה עולה מאליה. מוסר לאדם. התערותה דלצעתה, התערותה דלעילה. אם אתה עושה פעולה למטה, השלהבת עולה מאליה. תעשה משהו אתה. אתה תגיד, אני אישה, אבל יכול לעזור לי. לא, אתה תעשה פעולה למטה, ועל השלהבת תעולה מאליה. כשכתוב להעלות נר תמיד, מה פרוש תמיד? אומר רש"י, כל לילה ולילה נקרא תמיד. וגם כן בקורבן התמיד. לא כל היום מקריבים תמיד, בוקר וערב. גם כן עבר עבר אומר, תמיד זה כל לילה ולילה. אומר בסימנח, כתוב על הכהן שהיה מעצית על מצחות תמיד, המעצים ארבע שעות, אלא כשעוד בעבודה. תמיד, זה לא תמיד קבוע. דעת הרמב"ן זה לא ככה. אומר הרמב"ן שהיו מדגים את הנורא. אבל נר המערבי היה צריך לזלוק 24 שעות תמיד. וזה היה דולק בנס. כתוב על דבורה הנביאה אשת לפידות. החז"ל אומרים אשת לפידות שאתה פותלת פתילים לבית המקדש. כל אחד יכול לעשות פתילים, מה החידוש? מה החידוש? העניין הוא ככה, הרמב"ם כותב שבבוקר כשבא הכהן להדליק את המנורה, רואה אם זה עוד דולק, אז מחכה, אז יחבא או מחבא את זה. מה הייתה עושה דבורה? הייתה שם עוד פקשית. ידוע שבחורף הלילות ארוכים, בקיץ הלילות קצרים. אבל זה לא הולך בבת אחת, לא מתחיל לקיץ קור על עניין קצר, אלא לאט לאט. וגם בחורף, כשהליל נהיה ארוך, לא נהיה בבת אחת, אלא לאט לאט. אז היא הייתה חכמה, בחורף הייתה עושה פתילות דקות, וכל יום הייתה עושה עוד יותר דק, עוד יותר דק, עוד יותר דק, שבבוקר הרי אתם חכויים לחבות. ובקיץ אתה עוד יותר עבה ועוד יותר עבה ועוד יותר עבה, גם כן לכל חבות. זה כל החוכמה. לא החוכמה סתם לעשות פתילות, להגיד לפידור, עושה פתילות, אלא בחוכמה לעשות את הדבר הזה. כתוב 40 שנה הלכו בני ישראל למדבר לאורה. עדות רבי העולם שהשכנה שורה בישראל. מה העדות? שנר המערבי היו מכניסים באותו כמות של שמן והדולק עשיב 4 שעות. זה היה עדות, זה היה דבר חידוש גדול. אנחנו עשינו חשבון, בערך היה 180 גרם של שמן היו מכניסים שם. אבל יש פירוש אחר בתוספות. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז ברא את העולם בראשית ברא אלוקים בשעה ואת הארץ, מקדושה יראת שמיים, אמר הקדוש ברוך הוא כל העולם צדיקים. הקדוש ברוך הוא יודע שהעולם לא יהיה כולו צדיקים. אז השמש, אם אדם היה לו קופה כסף, קופה פלדה עצומה, השמש תמירה בתוך הקופה מה שיש כסף.
ولا كذا يقولوا محرق وجنري بتحط كل ذا هم عيد القاح قاح الشمس אז אומרים הספור, וכלי אורה הוא צריך, הקדוש ברוך הוא הרי יכול לעשות את האור הזה שיכול להשפיע הלאה. הכתוב, לעתיד לבוא, והיה אור לבנה כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים, כאור שבעת הימים שהיה בהתחלה. אז מה אנחנו ביום, אדם מתאר לו, יום בקיץ, שמש חם, חם מאוד, יגיד פי שבע, עוד מדעם השבעים, בשבע, איך אנחנו נלך ברחוב? חום, חום רוחני, לא חום גשמי. כתוב ככה, לעשות בגנים לארון כהן, מעשית בגדקות לארון אחיך, לכבוד ותפארת. ארון הכהן, היה לובש את הבגד לכבוד ותפארת, היה לובש השם תירד, היה לובש, לא לשם להתפאר, לא לשם תענוג לדבר הזה. כי למעשה, אסור לו לכהן לבוש את הבגנים, רק בזמן שהוא עובד את העבודה. כשלא עובד את העבודה, אז עשו לו לבוש. חזל אומרים, כשבא פעם, הנתון למוקדון לארץ, רצה לכבוש את ישראל, לכבוש את ירושלים גם כן, יצא שמעון הצדיק עם בגדים של כהן גדול. איך מותר לו לצאת? לא, תגוש נפש. יש אומרים, לא, הוא לוקח בגדים של דם, לקח בגדים, כמו שהם פורים, יושבים הילדים וניירות כאלה, ככה עשה. יש אומרים, בשביל פיקוח נפש. אז על הפסד יום הקדום בא, והקוצים אמרו, דע לך שהיהודים בבית המקדש, שהם הרבה כסים, כללים אותך, אז בא בכעס. כשיצא שרון המצדיק לפניו, אמרו, זה היה בלטרון, אז ירד לסדר מוקדון והשתחווה לו. אמרו לו, כותי, מה אתה משתחווה? מה אתה משתחווה? זה אנחנו רוצים ללחם נעילה. אבל לא כי נלך עם החמה ורוצה לנצח, אני רואה את הדמות שלו. ושהוא בא והוא, איך אני אעזור? ודאי שאני אעזור. אז כתוב בספרים, אמר סדר, אני רוצה להיכנס לבית המקדש להיכנס. אמר לו, טוב, תן בו. נהיה לכם רואה שלט, עד כאן מותר לכהנים לישראל, עד כאן מותר לביאים, עד כאן מותר לכהנים רגילים. וכאן והלאה עשו רק הוגן גדול והקדושות בדרשים. אמר, אני רוצה להיכנס לראות, מה יש לכם בפנים? אמר, לא בסדר, אבל שם נעלך מערביך. אז אמר, מה אני אלבש? מה, אני אלך מעבלים נעליים? אבל לא, יש לנו כפתפים מאבנים יקרות. טוב, הוא שם כתופים, אבנים מקרות, רוצה ללכת, אבל בעצם יודע שהריצוף הוא כולו שיש, ואבנים מקרות, זה חלך, מתחיל להתחלק, אומר לו, לא, אני לא יכול, אני נופה, אז חזר בחזרה. כתוב, וחשב עפודתו אשר עליו, כמעשיתו, כל מחשבה רעה אשר לא מתרפה למעשה. אבל מחשבה של רעה של עבודה זרה, אשר כן מתרפה למעשה. או, כמו שהגמרא אומרת בקידושי, אם אדם חשב לעשות עבירה ולא עשה אותה, לא חשוב. חשב לעשות עבירה ועשה את העבירה, מקבל כפליים עונש על המחשבה ועל המעשה. עבודה זרה, אם אדם חשב לעשות עבודה זרה, חשב לעבוד בקבל עונש. אמר הגאון מבינה, וחשב עפודתו אשר עליו כמעשהו. וחשב, אפוד היה מחפר על עבודה זרה. וחשב, אם רק חושב על עבודה זרה, כאילו הוא עשה. כמה שצריכים מאוד מאוד לזהר על המחשבה של עבודה זרה. כתוב ש... אתה אלישה השולמית, אשתו של עובדיה באה לאלישה ואמרה לו, עבדך איש ימת וכתר וכו'. אז הוא אמר, מה יש לך בבית? אמרה לו, תהיה מסוק שמן, קצת שמן. אז השמן הזה היה, מהשמן הזה נהיה לה הרבה שמן. היא באה שאלת את אלישה, מה אני אעשה בשמן? מה שאלות? אני הבנתי פעם,
אומרת לו, תראה, היום הם מוכרים מים שהרב סדיק נגע בו, הוא מוכרים אותו ביוקר. אומרת לו, תראה, אני יכולה למכור את השם הזה ביוקר, זה שמן קדוש. אז אני אומרת, תראה לי מה שאתה רוצה, דעתי. אבל הרד"ק אומר אחרת, היבה שאלה, אני חייבת להפריש מזה מעשר. כך שיטה האדם זורע באדמה, החיטה מעוסרת, זורע באדמה וצמח, אז יוצא מזה שיטה, צריך לעשר. גם פה, מעט כמן, יהיה לי הרבה שמן, אני אעשר או לא אעשר, אבל זה יתברך השמן. אם יתברך השמן, זה מספיק לה, ואת לא תלכה את הדבר הזה כולו. ויש אומרים את הדבר, מאיפה בא שמן למשה רבנו במדבר, שמן זין כך כתית למאור, טיפה, מאיפה יש במדבר דבר כזה? היה שמן ניסי, שמן ניסי זה לא שמן זין דח, זה צריך שמן זין דח לעץ. אז אומרים שהיונה הגיעה לו מארץ ישראל לדבר הזה. כתוב, מי שרוצה לצאת אישה, יבדוק באחיה. לבדוק אותה, יראו למה היא, מה רעה לבדוק באחיה? קודם כל, מה, איך לבדוק אותה? אישה צנועה בביתה, מה שהיא לאמן, נהיא, מה היא? יראה את האחים שלה, איך אבא שלה חינך אותם, ויראה עליהם. לפעמים אדם מצבח, אומר, אני אבא שלי חכם, אבא שלי חסיד, אבא שלי חכם, אבא. אז כתוב בפרשה, לשם שבו והחלמה. אמרו חכמי המוסר, לשם שבו ואח למה? מה אתה מזכיר אח שלי, אח שלי? אתה מה? אני כשאתי נוסע, הייתי דיין בבאר שבע, הייתי נוסע לבאר שבע. בהמונית אני לא קובע כמה אנשים יהיו בפנים ומי יושב שם. היו פעם רודי הרלי, היו פעם צדיקים וחדידים, כל פעם היה אחרת. היה פעם אחד מראשי מרץ, שנסע ברכב שלנו, והתחיל לדבר נגד הרבנים, נגד זה, נסעתי לו. אחר כך אמרתי לו, תגיד לי, אבא שלך מה היה? הוא, אבא שלי היה מגזע, מויזניץ, מחסידים, אבא שלי היה גאון גדול. אמרתי, למה אתה לא מתפאר שאבא שלך היה גנב, היה מחלל שבת? תתפאר בזה. מה לא, אבא שלי הוא. אז אני אומר לך שגנב וחילי שבת זה פגם. מה אתה מתפאר באבא שלך? זה שם שבו, זה תגאה בעצמך, מה אתה מתפאר? איך כתוב? כתוב, זה אלי ואנווהו. אם אתה אומר, אני, זה השם שלי, אלא אבא שלי, והרומנו, רומן, זה לא רצה, זה לא שווה שום דבר. תתפאר בעצמך, מה אתה מתפאר בנצות של אחרים? לא תתפאר בדבר הזה כולו. אבל כתוב, רוצה לקחת אישה, יבדוק באחיה. מה ידעת באחיה? לדעת דעת. תתשובה, מה יכול לדעת? היום יש בתי ספר, אפשר לדבר עם המורה, עם המנהלת, איך התנהגה בתיכון, איך למדה בסמינר, איך לדבר, לא קודלת על הבית תשובה. תראה איך אבא שלה חינך את האחים שלה. אם חינך אותם בדרך התורה ויראה, גם כן האבות הזאת בדרך התורה והיראה. אומר המורחים, בעל התורים, אומר ככה, נכון שכתוב בהלכה, אחד הנשים ואחד האנשים חייבים להיות בביתם נר דולק בשבת. נר דולק, מספיק נר אחד. אפילו אין לו מה לאכול, שואל על הפתחים ולוקח שמן ומדליק את הנר. כך כתוב בהלכה, אז אני שואל, אין לו מה לאכול, מדליק נר, שמן מדליק את הנר, מה יאכל? אז שמה זה מדליק נר? אלא אין לו מה לאכול, דגים, בשר, אבל יש לו מדליק לחם. יש נר בשמן, מה יעשה? תדליק, תקנה לחם, תקנה שמן ותאכל. נר. והאישה קודמת לאיש. בדקת נרות שבת. גם היא חייבת וגם אישה חייבת. אבל אישה שקדימה. למה? אומר שכן הרוב, זה קבע שהיא מצויה בבית, נמצאת בבית, אז מגיע לה.
יש אומרים, היא חיפשה אורו של עולם, נתנו לאדם הראשון לאכול, אז היא עכשיו תזכר אורו של עולם. אומר רב כף החיים שמזור הקדוש בבראשית דף ממחת, כשישה מדקה נראות שבת תדליק ידי בשמחה אותו לבב. כשמדקה נראות שבת תחד פלא שבניה היו קדושים ולומדי תורה, ושבעלה יאריך ימים, וצריכה אישה להיות שמחה במה שמדקה. וכן נגעו אנשים, מנהג יפה, לברך את מוות בני ביתם במה שמדקות נראות שבת, ואנחנו בסידור שלנו, בעמוד שין ממגימה כתבנו, השם מברכת ואומרת, אחרי הברכה, אומרת, ירתום לפניך השם אלוקיי ולוקיי אבותיי, שתחוץ עליי ותגידי חזדך חמדי, שתדעי אנשים עושה רצונך, עסקים בתורתך לשמע, ויהיו מאירים בתורה, בזכות ענות עליו, כמו שכתוב, כנר מצרה לתורה, וגם על בעלי, שאני חרמים, פרני בן אלמוני, תן לאורך חיים, שנות חיים, ברכה והצלחה, ותייעב ולעצור צונך בלבב שלם, בינם שמלכנו עלינו, כלומר, זה הזדמנות, ומה שאת מדיקה נראות שבת, נראות שזה דבר חשוב מאוד, להתפלל על עצמך ועל המשפחה כולה. אומר הבן ישחי, בפרט נוח עוטט, אפשר צריך לביש יפה, להדיק נראות שבת. ובדבר שבלבי שבת ולהדיק, אבל אני ממהרת, אין דבר, תדיק ותדיק עם בגדים של חול, אבל תחתחילה, תדיק נראות שבת. עוד דבר אומר הבן ישחי, בספרו, קנון אל נאסה, קנון אל נאסה זה מוסר לנשים. אומרת אישה, הולכת לחתונה, מתאפרת, מתאפשת בגדים הכי יפים, אבל בבית שלו מנוכלך, מריח, אני לא יודע מה, הבעלי נותן לך כסף בשביל חתונות? בבית, גם כאן את צריכה להיות נאה, מפושטת, עם סינור יפה, לפני שהבעל בא, תעבים במדבר, תשפון, תעשה מה שאת רוצה. לפני שהבעל בא, תדבשי בגדים יפים נעים, למה את לא מבחינת בגדים לא נעים? גם על זה דאג בן ישחי, איך להתנהג, איך לנהג שאשה צריכה להתנהג. מעיקר הדיל, מספיק נר אחד, להדיק. להדיק נכס שבת אנחנו מברכים. אבל נוהגים להדיק שתי נרות, ויש נוהגים להדיק כמספר בני הבית, ויש נוהגים להדיק חמש נרות, שבע נרות, כל אחד ואחד שמנהג תושך את הדרום הנהג הזה. אבל, פעם אחת פרסמו במקום של החרדים שיש להם עכשיו כמו מבצע מיוחד, ממותים מיוחדים בכבוד שבת קודש במחיר זול. וצילמו את הממותים בעיתונות, ואני ראיתי את זה. התקשבתי עם הרב של העדה החרדית שאחראי על המקום, מה אתה אמרנו? אסור זה. ומה עשו? אמרתי לו, מה זה, זה בפני הצורה, זה פעמותים של שבעה קנים. זה אסור, זה כמו מראה, זה אסור. אמר לי, זה לא ישר. אמרתי, תעיין ברדיעה, תראה, גם לא ישר חייב, גם אדון אסור. מה זה כל? וזה ממתכת. אם אנחנו עושים מחייף, לא אכפת לי. אבל זה ממתכת. איך את הדבר כאלה אסור? אני אתחיל, היה מה תעיין בספר כזה וחזר בשולחן ערוך לרדיעה, סימן כזה. וכתב מה שכתב שם הרב חידה שזה איסור דאורייתא. טוב, אז אחר כך איך לא תקנו את זה? אומר הרב חידה שהוא ראה פעם, אומרים על בגנת יצא ברחם בבקר בג'ר עתיקה, מישהו נדר ומותים גדולים ובתכניסת, כאל מנורה עם שבעת קנים. אמרו, אמר להם אסור, שעת קנים ממתקת. אמרו, טוב, נוריד קנה, אמרו, אסור נוריד קנה. למה? בנגדה של בית קנה צעת, לא תחזור קנה של נלקוחם. אמר להם, תוסיפו קנה. תוסיפו קנה. אמר מישהו פעם, משהו יפה, אמר, בחנוכה, אנחנו מדביקים שמונה נרות.
מאוד משמש. הידוע השאלה המפורסמת היא, הלא הנס היה רק 7 ימים, כי ביום הראשון היה שמן. אז יש אומרים שכתוב ברמב״ם שמצאו פח שמן שלא נספיק אפילו ליום אחד, כמה גם ביום ראשון היה נס. אבל אז אם מספיק 7 ימים, אם היו עושים חנוכיה כזאת 7 ימים עשו, 7 נרות עשו, לכן עושים עוד השבונה, שזה בנקודה חרמה, וגם כן עוד סברה יפה. אדם שבא כנס לביתו, בא ואומר שבת שלום, אשתו מדיקה, יש לנשים מדיקות 70 נרות, אמין הלכה, הוא יסתכל רק בשתי נרות, זכור ושמור. בכניסה לבית, רק יסתכל לחשוב, אם זכור ושמור, דיבור אחד אמר, וזה הכל. בא בעל אומר לאשתו, אני רוצה להגיד, אמרו לו, אני אגיד, למה אתה? אמרתי, תראה, אני בעל הבית, אני עבדתי, אני הבאתי כסף, אני ככה, אני אגיד, לא, זה הזכות שלי, זה הזכות שלך. אתה רוצה להדליק, תדליק במטבח. אתה רוצה להדליק, תדליק במקום אחר, לא, זה הזכות שלי ולא שלך. אבל עוד דבר. רצו מאוד אישה מנקת, אישה עם ילדים קטנים, אישה שנחל בני הבית לא מגיע טוב, להשאיר בבית חשמל איזה מקום מנבח באיזה חדר דולק 24 שעות, לא 24 שעות כל הלילה, שאם תצטרך להניב, כשו חליף לתינוק, שיהיה לה מקום לחליף, שיהיה לה אור באותו מקום. אם זה במטבח זה לא משנה, אם זה במקום אחר זה לא משנה. בעיקר אפשר שצריכה להביא את זה. צריכה לשים, ודאי צריכה להכין מקום אור, כדי להכין את עצמה. כאילו, אדם לא, אישה לא יודעת איך את הלידה שלה, מתי היא תלד. אז ידוע שענן, המקראים אמרו, שכתוב בתורה בחריש ובקציל תשבות, זה הכוונה שאסור אדם להיות עם אשתו בליל שבת, חריש. אז אומר אבן עזרא, אמר ענן ימחה שמוקע ענן. אם בחריש שחרשנו בקציר מה? אם בחריש חרשנו אבל בקציר ללכת לרדת ויכול למנוע את זה לא בשבת, מה אתה מדבר אומר לו? אין דבר כזה. היה יהודי אחד, היה מתקלט לי, אבל שישתיל אותי לא בשבת, אבל ישתיל אותי לא בשבת. אמרתי, למה אתה נתפלל ככה? אין כאן, מגיע הזמנה, מגיע הזמנה. דרך לא כדי אחד להתפלל, למה? לפעמים חפים את התפילה שלך. אשתי לא תפילה בשבת, חפים לך את הלא, אשתי תפילה בשבת. למה לך תשתוק? הגיע הזמנה, תמיד, הייתה הזמנה, זה מצווה גדולה. ולא רק זה, אם היא צריכה לרדת בשבת, והיא אומרת, אני לא יכולה ללכת לבדי פוחדת, אז אני אקח אמבולנס, שיקח אותי ותזמין אמבולנס, תזמין אמבולנס. בואי איתי, בואי איתי. מותר רכות כדי להרגיע אותה. רצוי שהבעל יעשה משהו בדקת הנרות. יכין את הנר, יכין את השמן, יכין משהו, ושאר תדביק, אבל שהבעל יעשה עוד משהו בדבר הזה כולו. עוד דבר. כתוב בהלכה שהיו כמה רבנים, הרחזה היה מחתך את הירק ביום שישי דק דק. למה? שבשבת אסור לחתוך את הסלט דק דק. מותר לחתוך את העגבניות, אבל לא כמו יום חול. פתאום את הגדול. אבל ברור, לא כמו עגבניות כמו שום ובצל. בצל, אתה לא יכול לעשות כמו עגבניה. אלא בצל, לפי הגודל שלו, איך אתה עושה ביום חול, תעשה עוד טיפה יותר גדול. אבל לא דק דק. אז רב חזה היה מחתך בערב שבת דק דק. רב נחמן היה מוציא את הכלים, מכין את השולחן, מסדר. שמה קטן, שמה זה, שמה כל זה. לומר, שלא יאמר אדם, זה לא כבוד שלי לעשות את הדבר הזה. זה כבוד שבת, זה כולו. זה כבגמרה, אבל רמב"ם כותב, חייב האדם לעשות את הדבר הזה. השם של הרמב"ם, הוא בזרק חייב, זה כל כך הדבר החמור מאוד,
הדבר הזה כולו. בגמרא כתוב שהיה רב אחד מכתב בעגיל וכתב יפיק. אם הייתי מי לומד דרך דוגמה, אנחנו מגנים קרוב לאנג'ל. אדם צריך יר חלות, יר לחמים. אז טוב, דחל אנג'ל, קנה יר לחמים ותבוא. לא, הולך רב וחברה, קונה חלה אחת ובא. שם, על השולחן, עוד פעם, לא קונה עוד אחד ובא. וכתב בעגיל וכתב רביעה, לחלות שבת קודם, כמה שהיה עושה בעבודה. כל זה הבאה במראה לומר לך שאדם לא, בעיקר בימים קצרים, אדם רואה שהמצב בבית, אז יעזור לאשתו בדברים אלה, בכדי שלא תבוא לחס וחלילה לידי חילול שבת. הדקת הנר היא דרבנן. אישה מברכת, ברוך אתה השם אלוקי מלך עולם שקט זם, תנו אביא כנס חילול שבת. איפה בצבענו, אדמר אומרת, התורה צוותה לשמוע בכל חכמים. מתי נברכת? מהדין, דעת חרוב, לפני שהיא מדליקה מברכת, ואת עובר לעשייתם. רמה כותב, נהגו אחר כך להדליק ולעצור עיניים ולברך. ונשחי כתב להדליק, תעצום עיניים ותברך, מה, זה נגד שולחן ערוך? אז מקים עליו. אבל הוא כתב, אני כותב את זה לפי הסוד. אלה שמקים עליו לא גם מהסוד. לא למדו את הסוד, אתם מקשים עליו. הוא אומר, אומר לכם לפי הסוד. לפי הסוד זה שמליקה ועוצמת את עיניה, ובטחת את עיניים ורעת האור, לעוד סימן מלמטה שמורידה אור לבית. בזמן שמדקה נראות שבת היא מכניסה אורה לבית, זה דבר חשוב מאוד. איך אמר הרב? אמר, מקודם, היו אנשים אליהם ברצפה שטיח. אז אם בברכת צריך לזרוק את הגפור מעל השטיח, אסור, לכבוד אסור. אני צריכה לשים מגש, תכין מגש מאלמיניום, לשים את הגפור שם בכדי שלא תצטרך לחבוט את הדבר הזה כולו. אישה שרוצה להדליק נרות שבת ולכת בכותל. הלב. איך כתוב במדרש? על באחד כתוב נתיבותי עיבה. הייתה אישה אחת בגליל. תלש את הבצק. אומרת לבת של הזזרי, אני הולכת לבית המקדש, להתפלל ולחזור. לא היה אוטו, אז לא היה אופניים. כלום, הולכת ברגל. אתה הולכת, מתפללת וחזרת, הבצק תפח, עופת הלחם. אז נתיבותיי היה דרך כנראה מיוחדת להגיע ישר למקום הזה כולו. אז ככה, אז אם אישה רוצה ללכת למשל למקום מסוים, רוצה להדליק נרות שבת, אז באמת אני רוצה לתת תנאי. לא מקבלת שבת עד שיגיע הזמן. אם הולכת לדבר מצווה לכותל או למקדש, מותר לה. אבל אני רוצה לשתות כוס קפה. זה כוס תה, ואני לא מקבלת שבת עד שאני אשתה כוס קפה, כוס תה. למה? אם מקבלה שבת אסור עליה לשתות, זה צריך קידוש. לא עושים לו את זה, שתי קפה לפני כן. תדרשי יפה ותעשי את הדבר הזה כולו. תעשי לפני כן. אבל בצורך מצווה, צריך למקווה או כל סיבה שהיא יכולה לעשות תנאי. היא לא מקבלת שבת עד הדבר הזה כולו. איש מקבל שבת בזמן שאומר בואי קלה, בואי קלה. ושחרוך כתוב כשאומר אדמור זמור שיר יום השבת. זה לא משנה. אם אדם אומר בואי קלה, בואי קלה, זה כבר קיבל עליו שבת. והשיר הזה שהחמרים החדודי, לחובר הזה בשלמה הקבץ. בעל החדודי המפורסם. זכה שכל העולם כולו, אשכנזים, ספרדים, מתנגדים, חסידים, כולם אומרים חדודי. הכל אחד במדינה אחרת.
אתה נראה כשהוא חיבר את השיר שלו, הוא חיבר אותו לפי כל נשמות כולם. לכן זכה שכולם שרים את השיר הזה, כל אחד במנגינה שלו, במנגינה שלו. אבל זה לא, מחכה לך דירת להגיד בואי כלה, בואי כלה. עוד דבר, מקודם היו יוצאים לחוץ לעברית, להגיד בואי כלה, בואי כלה. לא, אנחנו רגילים לומר לאנשים להגיד בואי כלה מול הדלת. היה על הרשיון בבסלי, היה הולך למקווה קרוב לחצות, בחצות היה יושב ליד הדלת שלו, דלת של הכניסה לבית, לבניין שלו, היה יושב שם קורא אורחים הקדוש, כשמגיע קבלת שבת היה אומר בואי כלה, אומר מה בואי כלה בדוח הבית, אומרים, פחות אומרים, מה את ככה, לא בטוח זה, אומרים את זה. הרי הקדוש אמר שאם אדם, אישה נגיד כוחת נגיד, אישה הדליקה נרות לא יכולה, או אדם שאמר בתפילה בואי כלה בואי כלה, אבל אם אישה מתארחת אצל שכנה, אצל אחותה, כלה אצל חמתה, אז יש הבדל בין מרן למורן. דעת מרן, אני אומר את הדוגמה בחדר הזה, אם האישה, האימא, מדיקה שמה, בקצה ההוא, אז יכולה הבת או השנייה להדיק בקצה השני. למה שהנרות שמה לא יכולות להעיר למקום הזה. אבל אם זה חדר קטן, אז לא מדיקות. זה דעת מרן. דעת רמה, יכולים להדיק שמה, באותו מקום, באותו חדר, יכולים להשאיר להדיק. אז כשהולכים לבתי מלון, בתי מלון לא מרשים להכניס לחדר נר דולק. אז כל הם מדיקים בלובי. אז הספרדי הפרח ראשון עד הדליק. תדיק מדום לפני. אחד אפילו גם אחד הדליק, אין ברכה. אחר כך מסייח, לא יהיה. אם לא, אם אין לה עשר, רק הדבר. קדימו אותה, השבעל יפיקח, ילך יקנה לה שני סוללות, שני פנסים של עם סוללה, לא יודע כמה דקה כחמש דקות נגמר מהר, כבר אוכל. ישים את זה בחדר של המלון, ותדליק, זה מריח. זה לא כמו חנוכה שזה לא מועיל. בחנוכה לא מועיל שלהם, צריך פתילה. בשבת עכשיו תהיה אור, זה הכל. אבל לא אור חשמל, למה? חשמל זה לא בידי. מחר ניתק החשמל, מחר יהיה כיתוב, יהיה משהו, לא בידי. אבל כאן זה בידך לעשות את הדבר הזה. יש עדות שנוהגים שהבעל עומד ליד אשתו, שותה להדיק נרות שבת ומחכה לך. מחבר כל הנרות בבית, כל חשמלים בבית. אחרי שמחבר את הדליקי. אחרי שמדליקה הוא מדליק את הנרות. לא, אתה ככה, אני עושה ככה. אבל אומר הבן ישי, היו נוהגים בבגדד לשבת בקיץ על הגג לאכול. בזמן שהלבנה מהירה. לבנה מנהרה, אז לא צריך חשמל, לא צריך אור. אבל היו, הלבנה באה לפני שהוא מדליק את הנרות, אז למה איך אתה מדליק? יש מצווה ויש חיוב, בעיקר לפי הסוף, להדליק את הנרות של שבת. אישה יכולה לעשות עוד דבר. אישה יכולה בבית מלון, להדליק בחדר שלהם מעלה, להשתמש, ללמוד משהו, לקרוא דפי פתיעים או משהו, אחר כך נראה דבר זה לחדר האוכל. או סוללה גדולה עד שתחזור. ואני כבר מזכיר עכשיו, השנה יחול לנו פסח ביום ראשון. אז בליל שבת זה כן מאוד כרגיל.
במוצאי שבת, גם כן יש שם דקן נרות לכבוד חג הפסח. עדיין קמצניות, לא נרודים קטנים, לא נרד קטנטיק, היא צריכה להדיק נר שידלק עד שם שבלילה. מדי משאים לאכול בליל פסח, ואחד עשרה בלילה, בערך, עשר ועשי בלילה. לא עוד רק חבר, שמה בדקן נרות. עד שנהנות ממנו, לא סתם, לכן צריכים לדאוג לכך שהבעל יקנה נרות ארוכים, נרות יפים, או שמה הרבה לשים, ואני שיצריק גם כן לזמן הזה. אדם התפלל, לא התפלל מלחם, בערב שבת, בערב כנש, שמעת אומרים לחלודי, אתה מרגיד עמוד להם מנחה, לא. הם קיבלו שבת, אתה לא יכול להגיד לחבבי, לא יכול להגיד את מנחה, אתה חולים לאדם דעת, אין לבת הזה, וזה בחוץ. אבל הוא בא על בית כנסת, חזר אותה בחזרה, אמר אני אספיק, אספיק. אמר, התחיל להתפלל הוא, והחזר גמר את החזרה, התחיל לחבבי, והוא באמצע חמידה בשביל מנחה, הוא לא חייב לתת. התחלת, תמשיך הלאה. אתה יכול להמשיך בדבר הזה כולו. אדם שבא לבית כנסת וצריך לדעת שאסור לו, למשל, הוא חושב, יש אנשים שבונים בית כנסת, לא שואלים רבנים איך שהם בונים, אגב שהם בעגעים היכל. אם זה במזרח או לא במזרח, עושים חשבורות אליהם, אנחנו מתכוונים, כולנו מתכוונים את המרדש שאנחנו מתכוונים. אז הוא בא ורואה שהמקום לא בסדר, אז אתה תתפלל לכיוון אחר, אסור לו. למה? אתה בא לבית כנסת, מה? יבוא אדם זר, יראה אחד מזרח, אחד מערב, אחד אלוה מזרח, אחד אלוה מערב, אסור לו. אלא כמו אחד, כמו כולם. אדם, קיבל שבת, תפלל מוקדם בית כנסת, תפלל גם אחד קיבל שבת, אישה הדליקה קיבל שבת, רואה הוא חשמון זה חסר בבית, הולכת לשכנה, הדלק נרות שבת לו, בואי תדליק לי את החשמל. את קיבלת שבת, אחד אומר לי, מה אני גוי שלך, אני לא שבת גוי, מותר. למה? מכיוון שהיא קיבלה שבת, ואדם לא הגיע מעניק בקבלה, אותו דבר מוצאי שבת. מוצאי שבת, אדם נגיד פלא כמו רבנותה, ומחמיא. אז יכול לומר לילה אחרת, אז היא כדי לעשה את הדבר הזה כולו. אבל, אני אומר לי, אותו אדם שאומר, אני סובר כמו רבנותה. הוא גומר להתפלא כמוני ונוסע באוטו. אתה סובר כמו רבנותה, מה אתה נוסע באוטו? מה אנחנו גורים שאנחנו שבת גוי לך? מותר לך להגיד לי לסוע, אסור לך לעשות הדבר הזה. חמור הדבר הזה כולו. היה פעם, אמרתי פעם לאיזה מישהו, אדם נוסע לאוטובוס. זה מוצא שבת. כל הנהגים שומרי שבת. אולי אחד נהג לא שומר שבת. אתה נוסע, אתה לרדת, אתה נוסע בפעמון, שיעצור לך. אם זה הרבה אנשים נמצאים לך פתיד, אתה מתייצל לו, אתה אומר לו תעצר, אז איך אתה עושה את זה? יש אנשים צדיקים במוצאי שבת ומזמנים מונית. אשרי ישראל. ואולי בעל המונית אדם לא תפלל ערבית. איך אתה אומר לו, בוא תקח אותי לשם, שבת. אז אם תקן יגיד לו, שבוע טוב, ברוך שנתן שבתות עם מלחמי ימים טובים, עכשיו חלחול, עומדים מקודש לחול, תגיד לו, את חלבין, אתה ככה תגיד לי, תקח לי לכאן, תקח לי לשם. אבל לא, איך אתה יכול להגיד את הדברים האלה כולם? יש במקום בירושלים, לא נוציא דיבר, כנראה דוגמה, יש מוניות נוסעות לבני ברק. תראה, שעה לפני שבת נוסעת המונית לבני ברק. אתה יהודי עם שטריימל, עם קוציציות, או עם ספרדי, נגיד, תדיר וחסיד. שאלת נהג, איפה אתה גר? אתה גר בירושלים? אז אני תרקחתי לבני ברק, איך אתה חזור בירושלים? אז אני גורם לך, תחזור בירושלים, מה זה פה? או תשאל, תדע לפני כן. אנחנו יודעים, נגיד, צריך לנסוע לפחות פי
כפול מן, וכדי לאפשר השני להגיע אליהם, גם כן הוא כיהודי שימור שבת. טוב, רבותיי, אנחנו תמיד רגילים להגיד שמשה רבנו, משה רבנו, שלושה דברים מתקשה. מן מנורה, שין, שעל עניין של, נכון להגיד על השמש, והי, זה מדובר על הדלקה. אז מה התקשה? אמר לו השם כך, תעשה מנורה מקשה על ירחה, פרחה מקשה על. כמה ראי שיש. אמר לו השם, תראה לבנה, תעשה קידוש החודש. יש ברמב״ם נכון קידוש החודש. אין לך פרק ברמב״ם בזמן עם הזה. אין לך הלכה ברמב״ם. כלומר, קטע הלכות ברמב״ם, אין שם הרבד. עד כאמר מישהו, אם תראה הרמב״ם בלי הרבד, אז הרמב״ם זה כפול, זה הרמב״ם והרבד. ועל כל קדיש החודש, אומר הרבד, אני לא יודע מה קדיש החודש, אני אין לי חרוץ. אז קדיש החודש זה קשה מאוד. לכן אמר לה עושים למשה רבנו, החודש הזה לכם, את קשה, אין זה תדח. וגם כן לא יודע משה רבנו את המנורה איך עושים, את קשה. המנורה, וגם בן עמד מחכה את השקל. עד שאמר לה השם, וזה יתינו, קראה לו מטבע חדש. אז מנורה לא יודע, מקשה זכה, דרך ההפרחה, הגיוני. את הירח לידע, הגיוני. לא יודע מה זה חצי שקל, איך נשתחת שקל, מה זה חצי שקל, מה לא יודע? משה רבנו אמר, אמר לה השם, זה יתינו כל העובר הפקודים, מחדיתך לחפר על מחשותיכם. אומר משה רבנו, חצי שקל לחפר על מחשותיכם? כמה זה חצי שקל? 10 גרם? זה נקרא לחפר על מחשותיכם? אלו השם מטבע של זהב של אש. אם יתנו את זה באש, אם יתנו את זה בתהבות, אז זה מחפר עליהם. זה חשיבות. נכון לתת זה טוב, אבל אם זה בתהבות זה טוב. אנחנו תמיד רגילים לומר, מכיוון שיש מי שאומר, וכמעט אנחנו אומרים, רוב הפוסקים אומרים, שאמר לו השם לא משה רבנו, אתה לא יודע לעשות את אותה נורה, קח את הכיכר ותזרוק אותה, ויתך המנורה, אז המנורה היא של בית המלאה של פולחו עשה. שמה המלך עשה אותה 10 מנורות, אבל נורה חצי גאות ברוך הוא, אנחנו רוצים לראות אותה. אותה נורה שעשה הקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים לראות אותה, יהיה רצון, שנראה את זה כאן אנחנו, לביאת הגואל, במילה נראה, נראו עינינו, וישמח ליבנו, לביאת הגואל, במהרה בימינו, אמן.